בוקר טוב, אזרחי כנען. לפני כמה ימים בגץ החליט לפסול מסיבת טראנס במרחצאות עין גדי. בגץ, לא תגידו בית משפט לתביעות קטנות, לא בית משפט השלום, לא בית משפט מחוזי. בגץ, לא פחות ולא יותר, בגץ. את הדין הגבוה לצדק. אז למה בגץ ביטל מסיבת טראנס? היא המשטרה טענה שהולך להתבצע שמה סחר משמעותי בסמים. קודם כל, מה אשמים המארגנים של המסיבה? כאילו, למה בדיוק הם משלמים לשוטרים שיהיו שמה בשטח? אגב, מישהו יכול להסביר לי מה ההבדל בין התשלום הזה לשוטרים לפרוטקשן? אני באמת לא מבין את זה. כאילו, זאת הדרישה שיש ממפיקי מסיבות, בשביל שהם יוכלו לקבל אישור למסיבה. לשלם את מה שמשטרת ישראל דורשת, בשביל שיהיו בשטח שוטרים שישמרו על הסדר. אז על מה בעצם המשטרה מגלגלת עיניים? בעצם המשטרה אומרת פה. המשטרה אומרת שהיא חוששת שהולך להתבצע פשע במקום שבו היא אמורה למנוע פשע. דבר שני, משטרת ישראל, אם אתם כל כך בטוחים שהולך להיות במקום ספציפי אחד סחר כזה מסיבי בסמים, אז למה בעצם לא לעשות את מבצע האכיפה הכי קל בהיסטוריה שלכם? ואם באמת באמת שלום הציבור מעניין אתכם, למה להפקיר את הקרחניסטים, ללכת אחר כך לכל מיני מקומות לא מאושרים, למקומות אלטרנטיביים, מקומות לא מוסדרים, בלי כוחות הצלה ושיטור, למה? למה? זה על הזין שלכם, משטרת ישראל. זה על הזין שלכם. סיבות טרנס האלה נהיו כאב ראש למשטרה. כי השוטרים אחר כך צריכים לתת דין וחשבון. כי המשטרה לא רוצה לקחת אחריות על הסצנה הפסיכדלית. המשטרה לא יכולה לקחת אחריות על הסצנה הפסיכדלית. שלום הציבור? הצחקתם אותי. שלום הציבור מעניין למשטרה את הביצה. ואגב, בגץ. אם בגץ כל כך מעוניין למנוע פשעים ידועים מראש, למה עוד בגציותו לא מנע את החזרה של אריה דרעי לתפקיד שר הפנים, אה? כלומר, לא צריך להיות מגדת עתידות כזאת טובה בשביל לחזות ששר פנים ששיקר וגנב והפר אמונים ברגע שיחזור לתפקיד שלו יעשה את זה עוד פעם, נכון? למה דרעי כן ואנחנו לא? אנחנו הקרחניסטים על הזין של המשטרה ועל הזין של בגץ, ובגץ והמשטרה על הזין של דרעי. ככה עובדת המדינה, זה הפרצוף שלנו. ככה פותרים בעיות במדינת ישראל. סמק. חמוץ.